קולך, הרגשתי לשמוע אותך. מכובדיי, משפחת הרצוג, ערב טוב. אסיים בתודה ובתפילה, כותב חבר הכנסת יצחק הרצוג בהקדמה לספרי המשפט העברי שלרגל הוצאתם התכנסנו כאן הערב. תודה שזכיתי לממש עוד נדבך מצוותיהם של סבי הדגול רב יצחק אייזיק הלוי הרצוג זצ"ל ואבי מורי חיים הרצוג ולהביא ספרים אלה לציבור בישראל. ואני אפתח בתודה לכל העוסקים במלאכת הקודש הזו שהביאה אותנו עד לערב זה. בראש ובראשונה כמובן לידידי מזה שנים רבות בוז'י הרצוג שזיקה, כך אני מרגיש, זיקה אותנו בית ידיעות אחרונות להיות מעורבים בפרויקט משמעותי וחשוב זה שנכתב על ידי סבו, איש הלכה ומשפטן לבריק, איש ידע להפוך שיטת משפט בת 2,000 שנה לשיטה מודרנית, יישומית ומעשית. אנחנו חוגגים הערב הוצאתם לאור של ספרים שתוכנם עומד מעל הזמן והמקום, ספרים שנכתבו לפני 80 שנה וכוחם מעל לרגע ולזמנים. לא אכנס לתוכנם של הספרים, יעשו זו ודאי הדברים האחרים הבאים טוב ממני. אני רק רוצה לנצל את ההזדמנות ולשתף אתכם בהתרשמות אישית. כבר שנים רבות אני לומד מצוות כיבוד אב ואם במלוא משמעותה מדרכו של ידידי כאח לי בוז'י הרצוג. הנחישות, ההשקעה, ימים, שעות, פגישות, חשיבה, משאבים, כל זאת על מנת להוציא לאור את כתביו של אביו הנשיא, תמיכתו לאורך השנים האקטיבית ביד הרב הרצוג ובאנציקלופדיה תלמודית, ועכשיו בפרויקט חשוב זה של סבו, ועל הפרק כמובן בכתביו של דודו. מהו כיבוד אב ואם אם לא זה? תודה לכם, משפחת הרצוג. תודה לדוקטור משה הרשקוביץ, כמו ששמעתם, המתרגם והעורך, שביד אמן פיצח את השפה המקצועית של הספר, ובמשך, כמו שאמר, עשור וחצי עמל על הספרים. תודה לכל יתר הגופים העוסקים והמעורבים בפרויקט חשוב זה. ואסיים בנימה אישית. בעבודת המולות יש רגעים רבים שתחושת השליחות מנחה אותנו. ספרי המשפט העברי הם הדוגמה. כבוד הוא לי להיות כאן בין המברכים בערב זה. אנו בבית ידיעות אחרונות נעשה הכל שספרים אלו יהיו נגישים בכל ספרייה, בכל מחקר, בכל פקולטה ומכללה, ויגיעו לכל המתעניינים והנוגעים בנושא. תודה.